הרב שטיינמן פעם אחת בחיים שלו, אחת יחידה ומיוחדת, הוא אכל בננה. פעם ראשונה ואחרונה. מה היה? הרבנית קנתה בננה. ידוע, הרב שטיינמן היה פרוש מענייני העולם הזה. כל יום היה אוכל כזית של לחם, דייסה, דברים מאוד מאוד פשוטים. פעם אחת אכל בננה, מה היה שם, מורה ורבותיי? אחים יקרים, הרבנית קנתה בננה. בבריסק, הרב שטיינמן היה בריסק. מה זה בריסק? כל דבר מעשרים. גם אם יסרו את זה בחנות, תנובה, לא משנה, נכנס לבית, פירות וירקות, מעשרים את זה. והימה, מורה ורבותיי, הרב שטיינמן יסר את הבננה. יסר את הבננה מהבוקר עד הצהריים, הבננה קצת השחירה. הנכד בצהריים מגיע לעזור לרב, הרב כבר היה מבוגר, אחים יקרים. אמר הרב שטיינמן לנכד, נכדי, בני היקר, בוא איתי בבקשה. לקח אותו למטבח, הראה לו את הבננה. אמר לו, בבקשה ממך, תאכל את הבננה, תברך. בורא פרי אדמה, יאכלו בננות ויסבאו. אמר לו הנכד לסבא, סבא, אני מוכן לאכול את הבננה, אבל לא את הפתוחה. תן לי בננה סגורה. אני לא, הפתוחה כבר יש שם שחור קצת, לא מתאים. סבא, את הסגורה. אומר לו הרב שטיינמן לנכד, בבקשה, תברך על הבננה הזאת, החצויה, משהו עיסר ממנה, ותאכל, שלא יזרק לפח. הנכד אמר לסבא, סבא, אני מוכן לאכול בננה. אבל את הבננה הסגורה, בננה פצצת אנרגיה צהובה. אני רוצה את הבננה עם כל הקליפה. פעם שלישית גלידה, מורה ורבותיי. הנכד, הסבא מבקש מהנכד, תאכל את הבננה החצויה. אמר לו, סבא, זה שחיר. אני רוצה את הבננה הזו, אני מוכן לאכול, אבל את הסגורה. מוירה ורבוי סי. הרב שטיינמן עמד על הרגליים, לקח את הבננה החצויה, בירך עליה ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא פרי האדמה, ואכל את הבננה. וזה היה פעם ראשונה ופעם אחרונה. אמרו לו, כבוד הרבה, כבוד הרבה, מה קרה? שקל 90, מה קרה? אז הבננה הייתה נזרקת לפח. מהי כולאי, גם אחרי העליות של בנט, מה קרה? שקל 90? אמר להם הרב שטיינמן, לא שקל 90 ולא שקל 80, אחים יקרים. אומר, הסבתא סחבה את הבננות בחום, כל כך התאמצה לבוא לבית עם בננות, היא תבוא, תראה שיש חצי בננה זרוקה בפח, יהיה לה צער מזה. הסבתא תצטער! אני לא רוצה שהיא תצטער. אמרו לו, אבל 70-80 שנה שלא אכלת בננה, שווה בשביל זה להפקיע את הפרישות הזאת, שווה בשביל זה שהיא לא תצטער, בשביל שהסבתא תראה, לא תראה את הבננה בפח, בשביל להפקיע את הפרישות, תמשיך את הפרישות עד 120! אומר להם, לא בא לו, מורה ורבותיי, שווה שהסבתא לא תצטער, והעיקר, אני אפתח את הפרישות שלי, מה שהייתי רגיל לעשות כל השנים, אבל העיקר שהסבתא לא תצטער. אחים יקרים, התורה הקדושה מצווה אותנו פרשת השבוע. פרשת כי תצא, אומרת התורה, לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. שום חדה. מה הבעיה? למה אתה עושה בעבודה ברוגז בין השור לבין החמור? תן לחמור ולשור שיחרשו יחדיו. מה התורה רוצה פה, מורה ורבותיי? תקשיבו טוב, מה אומרים בעלי התוספות. אדם הצקני בעלי התוספות כותבים, השור הוא מעלה גירה. מה זה מעלה גירה? הוא עכשיו אכל, הכניס את הדברים לקבע, הוא מוציא את זה מהקבע ולועץ את זה עדי כתב טוב טוב שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם. החמור לא מעלה גירה. השור והחמור עכשיו יהיו בעבודה. פתאום הוא רואה השור את החמור שהוא לועס. הוא אומר, לי בעל הבית נתן מנה אחת של פלאפל, אבל השור הוא נתן לו שתי מנות של פלאפל, כן? זה מה שהוא יחשוב, יהיה לו צער מזה. לא תחרוש בשור ובחמור יחדה, מורה ורבותיי. למה? שהחמור לא יצטער. אם ככה, התורה חסה על שור ועל חמור, על חמור שכולו חמריות, הוא כזה גס, על אחת כמה וכמה, כמה אנחנו צריכים לשים לב לחוס, שלא יצטער מישהו שאוכל לכלוא ממעל. כן, אחינו בית ישראל, כמה צריכים לשים לב לדבר הזה.